זמן של נשמה. המילה הכרה. נשמע כואב, נכון? לפי הקבלה, לא רק שאין במילה הזאת מטען שלילי, אלא למעשה היא טומנת בתוכה מטען תדר אלוקי מאוד גבוה. המילה הזאת נושאת בתוכה ברכה שמתחבאת. אז לפי הקבלה, לכל מילה יש תדר אנרגטי, ולפעמים מילים עם שורש דומה נושאות בתוכן את אותו תדר פנימי. המילה הכרה מגיעה מהמילה עיקר, מלשון שורש, יסוד, ליבה. היא נושאת בתוכה את התדר של המילה עיקר, של משהו שהוא לא חסר, אלא דווקא שורשי, פנימי, נמצא בעומק שממנו צומחים חיים חדשים. בקבלה זהו המקום שבו האור עוד לא ירד אל הכלים. פוטנציאל עצום של חיים שממתין לרגע הנכון להתגלות. אז בואי רגע נוריד את זה אל הפיזי. קודם כל נבהיר שהמצב הזה שמרגיש כמו חוסר, העקרות, איננו מתאר מצב של חוסר בכלל, אלא פוטנציאל שפשוט עדיין לא ירד לעולם. האישה הזאת נושאת בתוכה אור כל כך גדול שאת עדיין לא יכולה להכיל אותו. צריך זמן כדי לרדת, כדי שהאור הזה ירד בצורה נכונה ומדויקת. לפעמים השמיים סוגרים את הצינור, אבל לא כדי למנוע, רק כדי להכין. תחשבי על עצמך בתהליך ההמתנה. האם עשית שינויים במציאות הפיזית שלך כדי לעזור להכין את הגוף שלך ואת התודעה שלך למצב הזה, למקום הזה שאת מצפה לו? אז תדעי שהשמיים לא סוגרים עלייך כדי למנוע, אלא רק כדי להכין אותך. כדי שהשפע שיגיע אלייך יהיה מדויק, נקי, טהור, בשבילך. אני מחכה לשמוע את מה שיש לך לומר, וניפגש בסרטון הבא.